המכון הקולינרי תדמור הוא הרבה יותר מתיכון רגיל. לכאן באים מאהבה גדולה. וכשיש מוטיבציה, לא קשה לבשל הישגים. הם לומדים להרכיב תפריט, לבשל ולעצב צלחת, ובמקביל הם מתמחים במסעדות גורמה אצל טובי השפים בארץ. כשנערים אחרים, בני גילם, עדיין מחפשים את עצמם, לתלמידים שלנו יש כבר תעודת מקצוע מכובדת, יכולת מקצועית מרשימה, ואלה נותנים להם יתרון גדול בשוק עבודה תחרותי.